היי חברים, כאן דור בו סרטון חדש, והיום אני מת לעלות ל-37,000 וגם אני עומד לספר לכם מסע שאני עומד לעשות בהמשך הסרטון. אז יאללה, בואו נתחיל. כפי שאתם רואים, אני 3 גביעים ל-37,000, אז אמרתי יאללה, בואו נעשה את זה סרטון, כי למה לא? אז אני יוצא נגיד אם זה חדשה, ג'קי וטרה. אז יאללה אחי, הוא שם. הדמות החדשה מטורפת לדעתי, באמת שבורה. מיינגאד, תקשיבו, הדמות הזאת לדעתי יותר מדי שבורה. האולטי שלה כאילו זה כמו אמבוט. וניתחנו בקרב הראשון, קדיין. אוקיי, אז המסע שרציתי לספר לכם, המסע שלי זה ל-40,000 גביעים. חסר לנו עוד 3,000, ואני כל 1,000 גביעים שאני אעלה, אני אעשה את זה סרטון. תרשמו לי בתגובות מה אתם אומרים על זה, אם אתם רוצים לראות את זה בסרטונים או לא. והנה ניתח במשחק, אז תרשמו לי כאן בתגובות. יאללה, בוא נמשיך. ויאללה חברים, נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.